אני כן רוצה להגיד משהו אחד על נתניהו. לא משנה מי לקח מה ואיך ופה וכמה. נתניהו, העמידה שלו מול הלחצים בחודשים האחרונים, מכל העולם, פשוטו כמשמעו, כולל איום בהוצאת צווי מעצר בינלאומיים, במנותק מהשבעה באוקטובר. שנייה, כל מי שלא מסוגל לשמוע את זה, במנותק מהשבעה באוקטובר, זה לא קשור. שעתו היפה ביותר של נתניהו, כי בלעדיו הייתה כאן קנייה כבר מזמן, והחוב על האירוע הזה שעם ישראל חייב לו, הוא משהו שאני לא חושב שאי פעם היו חייבים פה, למישהו אולי למעט בן גוריון.